התלמוד, יצירת המופת האדירה שטובי המוחות היהודיים עמלו בהבנתה והעמיקו חקר בדבריה, מאז חתימתה לפני כ-1500 שנה ועד ימינו אלה. בהיכלי הישיבות, במקומות עבודה ובבתי מדרש, צוללים בים התלמוד, לומדים, דנים, מתווכחים ומתענגים. הרב זמיר כהן, בסדרת שיעורים מן התלמוד, מסביר ומבאר, משנה אחר משנה, דף אחר דף, מנבחי התלמוד היהודי. אנחנו מתחילים היום, בעזרת השם, בלימוד מסכת ברכות מהתלמוד בבלי. מכיוון שיש רמות שונות, נשתדל כמה שאפשר להסביר את הדברים באופן שיתאימו גם לרמה של מתקדמים, שלא להתעכב יותר מדי, ומצד שני, גם לרמה של מתחילים שיוכלו להבין יותר, אז ננסה גם לפרש את המילים יותר. וסתם עצה טובה למתחילים, שתמיד טוב כל מילה חדשה שלומדים בארמית, לציין אותה באיזה מחברת, את המילה בארמית ואת הפירוש בעברית, עד שלאט לאט לומדים את השפה, את הסגנון, את הלך החשיבה של הגמרא וכן הלאה. דף הגמרא בנוי כידוע, יש לנו למעלה את שם הפרק, מהמתי. הפרק הראשון, מהמתי קוראים את שמה בערבין, אז שם הפרק תמיד מופיע בראש העמוד מצד ימין. באמצע הפרק ראשון, ומצד שמאל, מסכת ברכות, זה שם המסכת, תמיד השם מופיע כאן. ואיזה דף? יש דף בית עמוד א' ויש דף בית עמוד בית, שזה הצד השני. מצד ימין יש לנו את פירוש רש"י, מצד שמאל את פירוש התוספות. רש"י בדרך כלל מסביר את הביאור המילולי, והתוספות מרחיבים יותר, מעמיקים יותר. מצד ימין בשולי הדף יש לנו את מסורת הש"ס, שבו מובאים כל המקורות של מובאות שונות שנמצאות בתלמוד עצמו, כשחזל מביאים משניות ממקומות אחרים. אתה רוצה לדעת איפה זה מופיע, אז מסורת הש"ס מצוין כאן. ובשוליים היותר פנימיים, כתוב למעלה תורה אור, יש את המקורות למובאות מהתנ"ך, מהפסוקים. המסכת הזו, מסכת ברכות, כשמה כן היא, מתמקדת בעיקר בכל מה שנוגע לברכות. יש ברכות של תפילות, ברכות האכילה, ותוך כדי המסכת הזו עוסקת גם בהלכות תפילה עצמה, וגם בהלכות קריאת שמה. וכאן, מכיוון שקריאת שמה מהתורה, המשנה מתחילה לעסוק בקריאת שמה. אז נתחיל את הלימוד בעזרת השם. ממתי קוראים את שמה בערבין? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, עד סוף השמורה הראשונה, דברי רבי אליעזר. וחכמים אומרים, עד חצות. רבן גמליאל אומר, עד שיעלה עמוד השחר. מעשה ובאו בניו מבית המשתה, אמרו לו, לא קרינו את שמה. אמר להם, אם לא עלה עמוד השחר, חייבים אתם לקרות. ולא זו בלבד אמרו, אלא כל מה שאמרו חכמים עד חצות, מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. המשנה שואלת, ממתי קוראים את קריאת שמה של ערבית? בגמרא, הרי התלמוד תמיד מרחיב ומפשט את הדברים. אז חז"ל שואלים בתלמוד, למה התחלת בערבית? ולא בשחרית, אדם קם בבוקר, צריך להתחיל בשחרית. שאלה נוספת, אתה מיד שואל, ממתי קוראין? קודם תאמר שצריך לקרוא, ואחר כך תאמר, ממתי קוראין? כל השאלות האלה נידונות בתלמוד. אבל, באמת איפה החיוב שצריך לקרוא קריאת שמע? אנחנו אומרים בפסוקים שקוראים בכל יום, בשוכבך ובקומך. כלומר, אדם צריך לקרוא את קריאת שמע בשעת שכיבה, שזה הלילה, ובשעת קימה, שאלה שעות הבוקר. אז כאן המשנה עוסקת בשאלה, ממתי אתה יכול להתחיל לקרוא קריאת שמע של ערבית ולקיים מצוות עשה מהתורה בשוכבך, שהרי אם תקרא במשך היום, ודאי שלא תצא ידי חובה. ועד מתי? אז לגבי מהמתי, אומרת המשנה, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן. כלומר, תבדוק את השעה שדרך הכהנים נכנסים לאכול תרומה. כהן שנטמע, אסור לו לאכול תרומה. עם ישראל מפריש תרומות, מעשרות, והתרומה יש בה קדושה. הכהן חייב לאכול את התרומה בקדושה. אם הוא נטמע, היה טובל במקווה, ונטהר, מתי? בצאת הכוכבים. כלומר, כשמגיע שעת צאת הכוכבים, הסתיים היום, יש שקיעה ויש צאת הכוכבים. שקיעה זו שקיעת השמש, כשהשמש נעלמת מהעין, באופק, כדור השמש נעלם. אבל עדיין יש אור. צאת הכוכבים, כאשר הכוכבים מתחילים לבצבץ ככל שה... השמש שוקעת יותר, כך יש יותר חושך, מתחילים לראות את הכוכבים. זו השעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן. וכמובן שגם כאן השאלה מתעוררת, למה צריך לומר, כמו השעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן. תאמר, צאת הכוכבים.
גם בשאלה הזו הגמרא מטפלת. אז זה לגבי תחילת הזמן, שבמשנה אין מחלוקת במה שנוגע לתחילת הזמן. בתלמוד יש דעות נוספות, אבל במשנה מוסכם שהזמן של קריאת שמע הוא מהשעה שהכהנים נכנסים לחול בתרומתן, כלומר בצאת הכוכבים זה הזמן של קריאת שמע של ערבית, מאז אתה יכול לצאת ידי חובה. עד מתי? יש כאן שלוש דעות. הדעה הראשונה של רבי אליעזר, עד סוף השמורה הראשונה. הלילה מחולק לשלוש משמרות, כאשר המשמרה הראשונה מסתיימת בשליש הזמן לאחר צאת הכוכבים. כלומר, אם אתה לוקח את כל הלילה מצאת הכוכבים עד עלות השחר, מחלק אותו לשלושה חלקים, אז החלק הראשון נקרא המשמרה הראשונה, או המשמר הראשון, שזה הזמן של סוף קריאת שמע של ערבית. תכף נסביר למה. וזו דעתו של רבי אליעזר. חכמים אומרים עד חצות. אתה לוקח את כל הלילה, חותך לאמצע, נקודת חצות, זה זמן סוף קריאת שמע. רבן גמליאל אומר, עד שיעלה עמוד השחר. יש לך את כל הלילה, עד שיעלה עמוד השחר. במה בעצם תלויה המחלוקת שלהם? הם נחלקו איך לפרש את המילה בשוכבך. מה הכוונה בשוכבך? רבי אליעזר אומר, בשוכבך זו הפעולה של השכיבה. כשאנשים הולכים לישון, עד מתי רוב בני אדם הולכים לישון? עד שליש הלילה. כשמגיע שליש, זה יותר מאוחר, יותר מוקדם, אבל בשליש הלילה רוב האנשים כבר במיטות. פעולת הכניסה לשינה בשוכבך זה עד שליש הלילה, לכן זה הזמן. עבר בשוכבך, אמנם אנשים במיטות, אבל זה לא נקרא בשוכבך. לכן צריך לקרוא קריאת שמע עד שליש הלילה. חכמים אומרים עד חצות. ובהמשך המשנה מסבירה שבאמת חכמים מסכימים עם רבן גמליאל שהזמן הוא כל הלילה. בשוכבך זה כל זמן שאתה שוכב. זה לא הולך על פעולת השכיבה, שאתה הולך לשכב, אתה הולך לישון. אלא עצם העובדה שאתה שוכב במיטה כל הלילה, ישן, זה נקרא בשוכבך. אז יש לך את כל הזמן עד עלות השחר, שאז אנשים כבר מתחילים לקום בזמן עלות השחר, כשהיום מאיר. אבל החכמים אמרו, נכון שהזמן הוא עד עלות השחר, אבל בחצות אתה חייב לסיים לקרוא קריאת שמע. למה? זו תקנת חכמים להרחיק את האדם מן העבירה. כי אם אתה אומר לו, יש לו זמן עד עלות השחר, והוא ער בלילה, אז הוא כל הזמן אומר לעצמו, יש עוד זמן, יש עוד זמן, יש עוד זמן, פתאום רואה שהשחר עלה והפסיד את קריאת שמע. זאת אומרת, רבי אליעזר אומר, בשוכבך, שליש הלילה, כי זה הפירוש של בשוכבך, חכמים מסכימים עם רבן גמליאל, שבשוכבך זה עד עלות השחר, אבל אומרים, בכל זאת, צריך לגדור את האדם, תאמר לו עד חצות. ההשלכה של הדבר, מעשה ובאו בניו מבית המשתה, בניו של רבן גמליאל הגיעו בשעת לילה מאוחרת, חזרו מאיזה אירוע, אמרו לו, לא קרינו את שמה, ועבר חצות. אמר להם, אם לא עלה עמוד השחר, חייבים אתם לקרות, עדיין אפשר לקיים את המצווה, חייבים בקריאת שמע עד עלות השחר. ולא זו בלבד אמרו, לא רק לעניין קריאת שמע, הזמן האמיתי הוא עד עלות השחר, אלא כל מה שאמרו חכמים עד חצות, מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. גם דברים אחרים, שמעתם שחכמים גדרו עד חצות, בדבר שזמנו בלילה, האמת היא זה עד עלות השחר. מה למשל? הקטר חלבים ואיברים, מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. רבן גמליאל חי בתקופת בית המקדש השני, עדיין הייתה הקרבת הקורבנות. הקטר חלבים, מה זה חלבים? סוג מסוים של שומן שנמצא במקומות מסוימים בגוף הבהמה, נקרא בשם חלב, שהיו מקטירים אותו על המזבח. זה נחשב משובח, שומן איכותי, היו מקריבים אותו על המזבח. וחלב שמקריבים אותו על המזבח, אסור לבני אדם לאכול אותו. לכן עד היום מנקרים את הבהמה מכל מיני חלבים שאסורים. יש שומנים שלא קרבים על המזבח, אז זה מותר לאכול, ויש שומנים שנקראים בשם חלב. אז ההקטר של החלבים, וכן האיברים של קורבן עולה, הקורבן עולה שמקריבים אותו על המזבח, איברים את חלקי הבהמה, מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. וכל הנאכלים ליום אחד, עכשיו הוא דיבר על הקטרה, אבל יש קורבנות כאלה שהיו מקריבים אותם, שבעל הבהמה, הוא עצמו היה אוכל את הבהמה עצמה, את חלקה לפחות. על זה הוא אומר, כל הנאכלים ליום אחד, הרי יש זמנים מתי שהקריבו את הבהמה, עד כמה זמן מותר לאכול. יש ליום ולילה עד חצות, אז בשיעור הזה, אלה שנאכלים ליום אחד, מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. יש לך את כל הלילה עד עמוד השחר. אם כן, למה אמרו חכמים עד חצות? כדי להרחיק אדם מן העבירה. גם כאן אומר רבן גמליאל, כל העניין של הדברים האחרים, שאמרו עד חצות, להרחיק את האדם מן העבירה. אמנם, במה אמרו חכמים עד חצות? בקריאת שמע ובאכילת קודשים.
אבל לגבי הקטר חלבים ואיברים, בזה חכמים השאירו את הדין עד עלות השחר. אפשר לראות כאן את רשי שמסביר את הדברים. עד כאן המשנה. למעשה המשנה נכתבה על ידי רבי יהודה הנשיא לאחר חורבן בית שני, כשראה שמתחילות הרבה מחלוקות. לפני כן כולם היו משננים ולומדים, אבל התחילו מחלוקות, לא יכלו ללמוד תורה כמו בעבר. חלק מהגזרות והצרות של הגלות, שיש נבואות בתורה שעם ישראל יצא לגלות ויסבול וחרב תרדוף אחרי ישראל וכל מיני צרות, בין השאר כתוב בפסוק ישוטטו לבקש את דבר השם ולא ימצאו. אומרים חז"ל בתלמוד, מה זה ולא ימצאו? הרי יש דבר השם, אלא לא ימצאו הלכה ברורה לחלוטין שאין בה מחלוקת. זאת אומרת, זה שיש מחלוקות הוא לא דבר רצוי, זה חלק מהצרות, מהסבל של הגלות. אמנם הקדוש ברוך הוא צפה שיהיו מחלוקות, אז נתן לנו גם הנחיה איך להתנהג במצב כזה. למשל כאן שיש כמה דעות, אז יש לנו הלכה אחרי רבים להטות, פסוק מפורש בתורה, אחרי רבים להטות, אז הלכה כחכמים, אתה יודע כמו מי לנהוג. אבל בכוונה רבי יהודה הנשיא הביא את מגוון הדעות, כדי שאם מישהו יבוא יום אחד ויאמר, לא נראה לי כך, נראה לי כך, יאמרו לו, בסדר, היה כבר מי שאמר את הדברים, אבל תדע שההלכה כמו חכמים שפסקו את ההלכה. יש דברים שכל אדם צריך לנהוג לפי מנהגי אבותיו, זה לא עניין של יחיד ורבים, אלא מי שבין עדות ספרד הולך לפי מנהגי הספרדים, בין עדות אשכנז לפי מנהגי האשכנזים, עד שיבוא משיח, כשיבוא משיח הכל יתאחד חזרה. אני מתכוון לומר שצריך לא להיבהל מהמחלוקות, כי לדעת מראש שזה חלק מהצרות של הגלות שלנו, שיהיו מחלוקות, זה עתיד להיפטר בסופו של דבר, וגם היום לא צריך לחשוש, אז אולי אני לא עושה את רצון השם. כשאתה עושה על פי ההלכה לפי כללי הפסיקה, אתה יודע שאתה עושה את רצון השם, וזה בסדר גמור. רבי יהודה הנשיא, כשכתב את המשניות, כתב אותה מאוד בקצרה, כי התורה שבעל פה לא הייתה אמורה להיות כתובה. התורה שבעל פה נועדה לבאר בעל פה, מה שבכתב קשה להסביר, כי במשך הדורות יתחילו להתווכח, זה אומר הפירוש כך, זה אומר הפירוש כך, כשבעל פה כל רב מסביר לתלמיד, למשל נר בלשון המשנה זה בית קיבול של שמן, והיום נר זה נר פרפין. יש דברים שהמילים משתנות, כשיש בעל פה אתה גם מסביר מה בדיוק אתה מתכוון, לכן התורה שבכתב כתובה בקצרה, והתורה שבעל פה מרחיבה יותר. יש הסבר נוסף, על פי הסוד, שהקדוש ברוך הוא רצה שלא יהיה רק ספר תורה בהיכל, אלא התורה שבעל פה לא תהיה כתובה, אלא איפה היא תהיה חקוקה, על לוח ליבו של היהודי. נמצא שהתלמיד חכם הופך להיות ספר תורה חי, ספר תורה מהלך. יש עוד סיבות, יש תורה שבכתב, תורה שבעל פה. אבל רבי יהודה הנשיא כשכתב את התורה שבעל פה, כתב אותה מאוד בקצרה. לכן רואים בתלמוד שמאוד מדקדקים. לאחר כ-400 שנה, ראו רבינה ורב אשה, שאנשים מתקשים בהבנת המשנה בגלל שהיא כל כך סתומה, אז הרחיבו אותה בתלמוד על ידי מסע ומתן, קושיות, תירוצים, אבל כמובן כל אדם שלומד תלמוד, הוא בעצם מברר את רצון השם, מקיים מצוות עשה מהתורה, של לימוד תורה, כי בזה הוא עוסק בבירור רצון השם, ולא רק בתלמוד. כל הראשונים והאחרונים שדנים בבירור התורה, יש בזה את המצווה לכשעצמה. נעבור כעת לדברי הגמרא. שואלת הגמרא, תנא החכי דקטנא מאימתי? המשנה נכתבה בארץ ישראל, אז נכתבה בעברית. התלמוד בבבל, שפה מדוברת הייתה ארמית. התלמוד נכתב בארמית, אבל הארמית מאוד קרובה לעברית, כך שקל להבין. תנא, התנא של המשנה, החכי, היכן עומד, דקטנא מאימתי? שהוא כותב מאימתי. כי אם אתה מתחיל מיד בשאלה, ממתי קוראים את קריאת שמע? כאילו שברור לי כבר שצריך לקרוא קריאת שמע. אז קודם תאמר, צריך לקרוא קריאת שמע, ואחר כך תאמר, ממתי קוראים? אז איפה אתה עומד כשאתה שואל ממתי? איפה היית, מאיזו נקודת יציאה אתה יוצא? ותו, ועוד, שאלה נוספת, מה ישנה דתנה בערבית ברשע? ליתנה דשחרית ברשע. למה הוא התחיל קודם כל בערבית? הרי אדם קם בבוקר, צריך להתחיל שחרית, אחר כך ערבית, כשהולך לישון. מתרצת הגמרא, תנה אקרא כאה. התנה על הפסוק, על המקרא כאה, עומד. דכתיב בשוכבך ובקומך. שכתוב בשוכבך ובקומך. ואחי קטנה, זמן קריאת שמע דשכיבה אמת, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן. זאת כאילו שהתנה אומר לך, הרי בתורה כבר כתוב בשוכבך ובקומך. מה שכתוב בשוכבך, מה זה בעצם זמן שכיבה? ממתי קוראים את קריאת שמע של ערבית? ועל זה הוא עונה. ובתוך התשובה הזו יש גם תשובה לשאלה השנייה. למה התחיל בלילה, תתחיל בבוקר? על זה הוא עונה, כי התורה אמרה בשוכבך ובקומך. התורה התחילה קודם כל בזמן שכיבה, ואחר כך בקימה. לכן גם אני התחלתי לדבר קודם כל על קריאת שמע של ערבית. והיא בהתאמה, ואם תרצה תאמר,
כלומר תשובה נוספת, יליף מבריאתו של עולם. הוא לומד מבריאת העולם, דכתיב, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. בבריאת העולם כתוב, ויהי ערב ויהי בוקר, התחיל קודם בערב ואחר כך בוקר. יחי, אם כך, ספה דקטנה בשחר מברך שתיים לפניה ואחת לאחריה. ובערב מברך שתיים לפניה ושתיים לאחריה. ליתנה דערבית ברשע. בהמשך המשניות, כשהמשנה עוסקת לדבר בתפילה, אז מתחיל שם בשחרית ואחר כך ערבית. לגבי קריאת שמה התחיל בערבית ואחר כך שחרית. ולגבי תפילה, כשעבר מקריאת שמה לתפילה, דיבר קודם על שחרית. למה שם הוא התחיל בשחרית? גם שם היה צריך להתחיל בערבית. ליתנה דערבית ברשע. מתרצת הגמרא, תנא פתח בערבית והדר תנא בשחרית. לגבי קריאת שמה התחיל בערבית ואחר כך עבר לשחרית. עד דקאי בשחרית, בעודו עומד בשחרית, פריש מילד השחרית, פירש את הדברים שקשורים לשחרית, לכן המשיך על שחרית, והדר פריש מילד הערבית. אחר כך חזר שוב לדבר על ערבית. יש לנו כאן נקודותיים, שזה מבטא את הפסקה, והגמרא ממשיכה. אמר מור, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, כעת הגמרא ממשיכה לבאר את המשך המשנה, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, מכדה, כהנים אמת כאח לתרומה, הרי הכהנים מתי אוכלים תרומה? משעת צאת הכוכבים. להתנה משעת צאת הכוכבים. למה אתה צריך לומר לי, תראה מה קורה אצל הכהנים? תאמר, משעת צאת הכוכבים. מתרצת הגמרא, מילתא אגב אורחי כמשמע לן. כדרך אגב, רצה ללמד אותך עוד הלכה. כהנים אמת כאח לבתרומה, משעת צאת הכוכבים. דרכו של התנא אמרנו לקצר תמיד כמה שאפשר. לכן, רצה לחבר את שתי הידיעות ביחד. אומר, ממתי קוראים קריאת שמה של ערבית? כמו כהנים. ממילא אתה צריך לברר, מה הכהנים? צאת הכוכבים. קיבלת שתי ידיעות חשובות. והכה משמע לן, דקפרה לא מעקבה. ובא ללמד אותך שהכפרה של הכהן על זה שהוא נטמא, זה לא מעכב. כלומר, עצם זה שהוא תובל, הגיע הזמן צאת הכוכבים, כבר הוא יכול לאכול בתרומה, לא צריך להמתין לכפרה. כדתניה, הוא בא השמש ותהר. מה זה כדתניה? כמו שראינו שכתוב בברייתא. המשנה נכתבה על ידי רבי יהודה הנשיא, שזה בעצם כמעט כל התורה שבעל פה. נשארו מעט הלכות שהוכנסו לברייתות. המשנה מלשון שינון, שהם משננים אותה בעל פה. הברייתא מלשון בר, מה זה בר? בחוץ. כלומר, אלה דברים שלא הכניס אותם רבי יהודה הנשיא למשנה, ותלמידיו, רבי חייא, רבי יושעיה ועוד אחרים, כתבו את הברייתות, אבל יש שם השלמת מידע, מה שנקרא. כדתניה, כמו שכתוב בברייתא, על הפסוק, הוא בא השמש ותהר. כך נאמר בויקרא, הוא בא השמש, מה זה בא השמש? כשהשמש שוקעת, ותהר. הגמרא מבינה מה זה תהר. תהר פירושו של דבר, היום נטהר. בעברית של היום לא כל כך משתמשים במילים האלה של היום נטהר. כאילו היום התנקה. נגמר היום. זה בעצם מסתתר במילה ותהר. ביאת שימשו מעקבתו מלאכול בתרומה, ואין כפרתו מעקבתו מלאכול בתרומה. כלומר, ברגע שהסתיים היום, באה השמש, אז נגמר היום והוא יכול לעבור לאכילת תרומה. שואלת הגמרא, וממאי דהי ובאה השמש, ביאת השמש, והי ותהר תהר יומה. מי אמר שבאה השמש הכוונה לשקיעה, ותהר הכוונה שנגמר היום. דילמה, אולי, ביאת אורו, זה כשהיום מתחיל להאיר. ובאה השמש, כלומר כשהשמש מגיעה, לא כשהיא שוקעת. ומאי ותהר, תהר גברה. והתהר הולך על האדם עצמו, שאז הוא נטהר לחלוטין בבוקר, על ידי שהוא מביא את הקורבנות. זאת אומרת, אתה אומר לי שכפרה לא מעכבת. זאת אומרת, לא צריך להביא קורבן, אלא עצם השקיעה, הגיע הזמן צאת הכוכבים, שזה כבר ממש צאת הכוכבים, זה סיום היום לחלוטין. בא השמש זה השקיעה, ותהר, נגמר האור לחלוטין, אין יותר אור, שזה צאת הכוכבים. ולא צריך להמתין עד שמחר הוא יביא את הקורבנות לבית המקדש, ואפשר לאכול כבר בתרומה. מי אמר שזה הכוונה? אולי בא השמש, זה לא הולך על השקיעה, שהשמש הולכת למקומה, אלא כשהיא זורחת אצלנו, היא באה אלינו, הוא בא השמש, ותהר, מי זה תהר? האדם, שהוא נטהר לחלוטין, איך? על ידי שהוא מביא את הקורבן ביום. ולפי זה יצא, שעדיין אסור לכהן לאכול בתרומה בלילה, עד למחרת בבוקר. אמר רבא ברב שילה, אמר רבא בנו של רב שילה, שלא ייתכן לפרש את הפסוק כך. למה? אם כן, למקרא ויתהר. אם כך, אם זה כוונת הפסוק, שזה הולך על האדם, היה צריך להיות הוא בא השמש, ויתהר. מי ויתהר? האדם. מהי ותהר? תהר יומה. חייבים לומר שהתהר הולך כמו שהשמש, הוא בא השמש, שזה עניין של יום, גם תהר תהר יומה. כי דאמרי אינשה,
כמו שיש פתגם רווח אצל אנשים, יערב שימשה וידקה יומה. השמש שקעה לצד המערב, ונטהר היום. מה זה נטהר היום? התנקה היום. נגמר האור של היום לחלוטין. זה שפת הדיבור, ולזה בעצם כוונת הפסוק. ממשיכה הגמרא במערבה, מה זה מערבה? ארץ ישראל מכונה בתלמוד בשם מערבה. למה? כי ישראל נמצאת מערבית לבבל, בבל של הימים ההם. במערבה, הדרבה ברב שילה לא שמיע להו. לא שמעו את התשובה הזאת של רבה ברב שילה, שהוא דייק מתוך הפסוק שחייבים להסביר כך. הוא באו להם מבעיה, הם הסתפקו. איך להסביר את הפסוק? היי ואובה השמש ביעת שמשוהו, ומי ותהר תהר יומה, כמו הפירוש הראשון. הודיל מה ביעת אורו הוא שהשמש זורחת, ומי ותהר תהר גברה. מה זה ותהר? זה הולך על האדם, שהוא נטהר. והדר פשטו להם מברייתא. הם לא הוציאו דיוק מהפסוק, אבל אמרו, קיבלנו כבר בברייתא מרבותינו, מדקתני בברייתא, סימן לדבר צאת הכוכבים. יש ברייתא שהוסיפה על הדברים, סימן לדבר צאת הכוכבים, על ההלכה. אז משמע, שמע מינה, ביעת שמשו, ומי ותהר, תהר יומה. אם כתוב בברייתא שהכהנים, משעה שכהנים יחסים לאכול בתרומתן, וסימן לדבר צאת הכוכבים. אז הנה אתה יודע שכך קיבלנו מרבותינו דור אחר דור. כי באמת כל הפירושים האלה קיבלו אותם דור אחר דור. כשמתעוררת שאלה מה זה ותהר, תהר יומה, תהר גברה, אז בא רבה ברב שילה ואומר, יש לי גם הוכחה מתוך הפסוק. אבל עצם ההלכה קיבלו אותם כבר מרבותיהם דור אחר דור, שהרי התורה הוא עברה בצורה כזו. בפסקה הבאה, הגמרא מתחילה לדון על הזמן שמופיע במשנה כזמן מוסכם, שתחילת קריאת שמע משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, שזה צאת הכוכבים, וכך בעצם ההלכה. אבל הגמרא מוסיפה ידיעה, תדע לך שיש דעות נוספות לגבי תחילת הזמן של קריאת שמע של ערבית, והגמרא כעת מלבנת אותם, מביאה אותם ומבררת אותם. אמר מור, אמר החכם, כלומר התנא, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, שזה הזמן של תחילת קריאת שמע של ערבית, ורמין הוא, אני אקשה על כך, כל המילה רמייה, כל מקום שכתוב בתלמוד, ורמין הוא, זה כמו שבעברית כתוב, סוס ורוכבו, רמה בים. מה זה רמה? השליך אותם, את הסוס ואת הרוכב, הקדוש ברוך הוא השליך בים, שהים היה מעיף אותם ונופלים ויורדים. אז זה סוס ורוכבו, רמה בים. יש מקום שהגמרא אומרת, מלשון, משתמשת בלשון קושייה. קושייה זה יכול להיות גם עניין של הבנה, של דבר שהוא לא מובן. אבל ורמין הוא, זה תמיד שאתה לוקח משנה מול משנה, או ברייתא מול משנה, או ברייתא מול ברייתא, ואתה משליך אותם אחת על השנייה, ואתה אומר, תראה שזה לא מסתדר. יש כאן התנגשות בין הדברים. אז זה כלל, כל מקום שכתוב בתלמוד ורמין הוא, זה תמיד התנגשות בין שני דברים. אמנם תנאים יכולים לחלוק עם תנאים, אבל יש מקומות שיש התנגשות שלא מסתדרת. לעומת זאת, אמורה מתקופת התלמוד אף פעם לא יכול לחלוק על תנא. לאחר שנחתם המשנה, ראו שיש ירידת הדורות, והבינו שאנחנו לא ברמה שלהם. לכן, חכמי התלמוד אף פעם לא יכולים לחלוק על התנאים. אבל התנאים בינם לבין עצמם, או אמוראים בינם לבין עצמם, יש להם סמכות ויכולת לחלוק אחד על השני. אבל אם אמורה אומר איזה הלכה, מחדש איזה דין שנראה לו לפי מקרה מסוים, יש לו איזה הוכחה במקרה, אפשר להביא ראיה מכאן לשם, מראים לו משנה שאומרת לא כמוך, יש תנא שחולק עליך, אז ודאי שהוא חייב לחזור בו, הלכה לא כמותו. נמשיך הלאה. אמר מור, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, שזה זמן תחילת קריאת שמע של ערבית, ורמין הוא, ממתי קוראים את שמע בערבית? יש ברייתא אחרת שאומרת שממתי קוראים את שמע בערבית? משעה, משהעני נכנס לאכול פיתו במלח, עד שעה שעומד להיפטר מתוך סעודתו. העני כל היום רק הולך לחפש פרוטות, שואל על הפתחים. בערב, כששוקעת השמש, הולך הביתה לאכול, אז מהשעה שעני נכנס לאכול פיתו במלח, עד שעה שעומד להיפטר מתוך סעודתו. גם העד פה בעצם הוא לא, כמו שראינו במשנה, שהזמן הכי מוקדם זה עד סוף השמורה הראשונה, שזה שליש הלילה. אלא כאן, עד שעומד להיפטר מתוך סעודתו, שזה לא הרבה זמן. כמה זמן הארוחה של העני כשמגיע הביתה. גם לא כתוב כאן, כשאני נכנס לאכול פיתו במלח, מתי זה? לפני השקיעה, אחרי השקיעה, צאת הכוכבים, מה בדיוק הזמנים האלה? אומרת הגמרא, עכשיו הגמרא מנסה ללבן את הדברים. ספה, ודאי פליגה המתניתין. הספה ודאי חולקת על המשנה. פליגה מלשון התפלגות. יש כאן ודאי חלוקה, מחלוקת בין הברייתא לבין המשנה, כי אם כתוב עד שאני מסיים את הסעודה, זה ודאי לא שלושת השיעורים שיש לנו במשנה,
שזה סוף השמורה הראשונה, חצות ועלות השחר. אני עומד להיפטר מתוך סעודתו, זה מאוד מוקדם. רשע מילמה פליגה המתניתין, אבל הרשע אנחנו לא יודעים. האם זה באמת חולק על המשנה ויש כאן התנגשות, או שהרשע כן מסתדרת עם המשנה, כי אולי הזמן שהעני נכנס לאכול פיתו במלח, זה בדיוק הזמן של צאת הכוכבים. אומרת הגמרא, לא, אין הכרח לומר שיש מחלוקת בין הברייתא לבין המשנה, עני וכהן חד שיעוראו. הזמן שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, שזה צאת הכוכבים, זה גם הזמן שהעני נכנס לאכול פיתו במלח ואחר כך הולך לישון. בזמנם הרי לא היה חשמל, היו ישנים מוקדם. שואלת הגמרא, ורמין הוא, אתה רוצה לומר שעני וכהן זה שיעור אחד? יש לי הוכחה שזה לא כך. אני אקשה עליך ממקום אחר, תראה שיש התנגשות עם זה. ורמין הוא, מתי מתחילים לקרוא קריאת שמה בערבית? משעה שבני אדם נכנסים לאכול פיתן בערבי שבתות. דברי רבי מאיר. בערבי שבתות אנשים נכנסים לאכול את הסעודה יותר מוקדם מאשר ארוחת ערב רגילה של ימים רגילים. מסיימים את כל ההכנות לשבת, הולכים להתפלל, כך היה מצוי בזמנם, חוזרים עד היום, יש הרבה בתים שמתפללים מוקדם, וחוזרים הביתה אפילו כשהשמש עדיין מאירה, וכבר עושים את הקידוש ואת הסעודה. אבל כאן הוא אומר, ממתי מתחילים לקרוא קריאת שמה בערבית? משעה שבני אדם נכנסים לאכול פיתן בערבי שבתות. שוב, לא אומר לנו את השעה המדויקת. הוא אומר, אתה יודע מתי בני אדם נכנסים. דברי רבי מאיר, והחכמים אומרים, משעה שהכהנים זכאים לאכול בתרומתן, מתוך הדעות האחרות נוכל להבין, הרי לא ייתכן ששניים באותה ברייתא יאמרו את אותו דבר. אז מזה אפשר להבין את ההבדלים שביניהם. חכמים אומרים, משעה שהכהנים זכאים לאכול בתרומתן. סימן לדבר, צאת הכוכבים. זו הברייתא שהזכירו אותה קודם, שסימן לדבר, צאת הכוכבים. אז זה בעצם הזמן שיש לנו במשנה, נכון? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, זה שזכאים, כלומר שהם מותרים לאכול בתרומתן, שזה צאת הכוכבים. אז הדעה השנייה היא ברורה. ממילא לפי זה, האם ייתכן שרבי מאיר שאמר, משעה שבני אדם נכנסים לאכול פיתן בערבי שבתות, ייתכן שזה צאת הכוכבים? ודאי שלא, כי זו הדעה השנייה של חכמים. משמע שזו שעה יותר מוקדמת מצאת הכוכבים. אז חכמים אומרים, משעה שהכהנים זכאים לאכול בתרומתן, סימן לדבר צאת הכוכבים, ואף על פי שאין ראיה לדבר, כלומר אין הוכחה מוחלטת שצאת הכוכבים זה זמן תחילת הלילה, זכר לדבר. יש דבר שיכול להזכיר, לתת לך כיוון ולהראות לך שתחילת הלילה זה צאת הכוכבים. שנאמר, ואנחנו עושים במלאכה וחציה מחזיקים ברמחים מעלות השחר עד צאת הכוכבים. זה כתוב בספר נחמיה, שכשעלו הגולים של חורבן בית ראשון, יצאו לגלות של 70 שנה, כשעלו לבנות את בית המקדש השני, היו הרבה התנכלויות, כל מיני מחבלים שניסו להפריע להם פה בארץ ישראל, אז כשהיו עובדים כדי לבנות את בית המקדש, הוא אומר, ואנחנו עושים במלאכה, וחציים, חצי מהאנשים שלנו, מחזיקים ברמחים כדי להגן ולשמור, מעלות השחר עד צאת הכוכבים. כלומר, היו עובדים ממש ברצף, מהרגע שמאיר היום, עד צאת הכוכבים. ואומר, והיו לנו הלילה משמר, והיום מלאכה. ויש עוד פסוק, שבלילה היינו שומרים, וביום היינו עובדים. כלומר, בלילה, אף על פי שהיו הולכים לישון, עדיין היו משאירים אנשים, אפילו מאותם שעבדו במשך היום, שישמרו בלילה. מהי ואומר? בשביל מה אתה מביא את הפסוק הנוסף? וחיתמה מכי ערבה שימשה לאליהו, ואינו דמחשכי ומקדמה, תשמע והיו לנו הלילה משמר והיום מלאכה. כלומר, הפסוק הראשון לא מספיק. הפסוק הראשון שהוא אומר שהיינו עובדים מעלות השחר ועד צאת הכוכבים, עדיין אין לך הוכחה שהיום ומעלות השחר ועד צאת הכוכבים. למה? אולי היום הוא רק מנץ החמה ועד השקיעה. הרי בבוקר יש עלות השחר, שאתה רואה קו של אור באופק שמתחיל להאיר, ואז לאט לאט האור עולה, עד שבסופו של דבר אתה רואה את נץ החמה, שהשמש מנצנצת, כדור השמש מתחיל לעלות. כשהשמש מתקרבת, אז אתה מתחיל לראות את האור, אבל עדיין זה רק עלות השחר. יותר מאוחר מגיע הזמן של נץ החמה. בלילה השמש שוקעת במערב, היא נעלמת מהעין, זה זמן שקיעת החמה. אבל עד שאתה רואה את הכוכבים, עובר עוד זמן שהיא ממש מתרחקת, ואז מחשיך יותר ואפשר לראות את הכוכבים. אז הוא אומר, למה הברייתא הביאה את שני הפסוקים? מכיוון שאם היה רק הפסוק הראשון, שהיו עובדים מעלות השחר ועד צאת הכוכבים, אין לך עדיין הוכחה שזה היום. כי אולי היום זה לא מעלות השחר ועד צאת הכוכבים, אלא מנץ החמה ועד השקיעה. היום הוא מצומצם יותר. רק הם על חשבון הלילה היו עובדים בבוקר, ועל חשבון הלילה היו עובדים בערב.
לכן הוא אומר, תראה שיש לך עוד פסוק. ואומר, והיה לנו הלילה למשמר והיום למלאכה. כלומר, ביום היינו עובדים. אז אתה רואה שהוא משתמש במילה יום למה שהוא אמר לפני כן, מעלות השחר ועד צאת הכוכבים, נמצא שזה הזמן של היום. אז אפילו שאין כאן מילים מפורשות שזה יום, אבל בתנ"ך כידוע כל פרט הוא מדויק ומכל פרט אפשר ללמוד, לכן הוא אומר שיש לך פה זכר לדבר, שזה בעצם הזמן של היום, מעלות השחר ועד צאת הכוכבים. זו הדעה של חכמים. כסל כדעתך, עכשיו הגמרא מנתחת את הדברים, כסל כדעתך, כלומר בתחילה אלינו בדעתנו, אתה מעלה בדעתך, דעני ובני אדם חד שיעוראו, שמה שכתוב כאן, משעה שבני אדם נכנסים לאכול פיתן בערבי שבתות, זה אותה שעה שראינו בברייתא השנייה שהעני נכנס לאכול את פיתו בלילה, שזה אותו זמן. ואתה חייב לומר שהזמן שבני אדם נכנסים לאכול פיתן בערבי שבתות, זה לפני צאת הכוכבים, נכון? כי הדעה השנייה זה חכמים של צאת הכוכבים. אז ממילא זה מחייב אותך לומר שהעני שנכנס לאכול פיתו במלח, זה לא צאת הכוכבים. כי אם אני בכל ערב ושאר בני אדם בערבי שבתות זה אותו זמן, אז אתה חייב לומר שזה לא צאת הכוכבים. לכן הוא אומר, כסל כדעתך, דעני ובני אדם חד שיעוראו. זו הייתה נקודת המוצא. ואי אמרת, אני וכהן חד שיעוראו, אם אתה אומר שהעני, בתחילת הברייתא הראשונה ראינו, שהגמרא הסבירה שהעני והכהן זה אותו זמן של צאת הכוכבים, חכמים היינו רבי מאיר, וזה לא יכול להיות שחכמים ורבי מאיר אמרו אותו דבר. אלא שמע מינה, אני שיעורה לחוד, וכהן שיעורה לחוד. אתה חייב להגיד שבברייתא הראשונה, העני זה זמן בפני עצמו, והכהן זה צאת הכוכבים, זאת אומרת, שמה שכתוב במשנה צאת הכוכבים, ומה שכתוב בברייתא, שהעני נכנס לאכול פיתו במלח, זה לא אותו זמן. דוחה הגמרא, לא. אל תאמר כך. אני וכהן חד שיעוראו. כמו שאמרנו בתחילה, הסברנו את הברייתא הראשונה, שאני וכהן זה אותו זמן, זה יותר הגיוני. שאני נכנס לאכול פיתו במלח, זה צאת הכוכבים. ואני ובני אדם לאו חד שיעוראו. בני אדם נכנסים לחול בערבי שבתות יותר מוקדם ממה שאני נכנס ביום חול. שואלת הגמרא, ואני וכהן חד שיעוראו? בשביל לתרץ את זה, אתה אומר שאני וכהן זה אותו זמן, אבל יש לי הוכחה שזה לא יכול להיות. ורמין הוא, יש ברייתא אחרת. ממתי מתחילים לקרות שמה בערבין? משעה שקידש היום בערבי שבתות. דברי רבי אליעזר. ממתי מתחילים לקרוא קריאת שמה בערבית? מהזמן שמתקדש היום בערבי שבתות. כלומר, שהאדם מכניס את השבת. חשוב לשים לב שכתוב פה דברי רבי אליעזר. בהמשך הגמרא שואלת שבמשנה רואים שרבי אליעזר אמר משהו אחר. אבל זו שאלה אחרת, שעוד מעט נעמוד עליה. רבי יהושע אומר, משעה שהכהנים מתוהרים לאכול בתרומתן. שזה זמן שכבר ידוע לכולנו, שזה זמן צאת הכוכבים. כל ברייתא שיש כמה דעות, תמיד נמצא את הדעה הזאת של צאת הכוכבים, כי באמת ככה הלכה. רבי מאיר אומר, משעה שהכהנים טובלים לאכול בתרומתן. לא ממתי שהם נטהרים ויכולים לאכול תרומה, אלא מהזמן שהם טובלים. מתי הם טובלים? מוקדם, כשעדיין אור. אמר לו רבי יהודה, והלא כהנים מבעוד יום הם טובלים. איך אתה יכול לומר דבר כזה? הרי כהנים טובלים מבעוד יום, ואתה מדבר על בשוכבך, שזמן שאנשים הולכים לישון, לא ייתכן שביום יהיה אפשר לקרוא קריאת שמה. מה הוא עונה לו? את זה נראה בהמשך. אבל כאן בתוך הברייתא שואל אותו רבי יהודה, והלא כהנים בעוד יום הם טובלים. הדעה הנוספת, רבי חנינה אומר, משעה שאני נכנס לאכול פיתו במלח. זו הדעה שראינו אותה גם למעלה. רבי אחי, ואמרה לה רבי אחה, יש אומרים שזה רבי אחי, יש אומרים רבי אחי, יהיו שני אנשים. אומר, משעה שרוב בני אדם נכנסים להסב. מזמן שרוב בני אדם נכנסים להסב, כלומר, לשבת לסעודה. והיא אמרת, אני וכהן חד שיעורה הוא, רבי חנינה, היינו רבי יהושע. לא ייתכן שבאותו ברייתא יהיו שתי דעות שהם אותו דבר. ואם אתה אומר שאני וכהן זה אותו זמן, מזמן שאני נכנס לאכול פיתו במלח, זה הזמן שהכהן נכנס לאכול תרומה, שמותר לו לאכול תרומה, זה אותה דעה. אלא לב שמה מינה, שיעורה דעני לחוד, ושיעורה דכהן לחוד. שמה מינה. מכאן מוכח, מה זה שמה מינה? אתה שומע מזה, מוכח מכאן, שאני זה שיעור בפני עצמו, והכהן זה שיעור בפני עצמו, והגמרה מסכמת, שמה מינה, אתה צודק. זו הוכחה מוחלטת, שבאמת אלה זמנים ברורים. לכן יש פה את הכפילות, שמה מינה, כלומר, הוכחנו מכאן, והמסקנה, שמה מינה, אתה צודק, באמת, כך מוכח. שזה דרך אגב, אחד הדברים הנפלאים שיש בגמרה,
שהיא מובילה את האדם למסקנה, תוך כדי הבירור והליבון של כל הדברים, עד שהוא מזדהה עם הדברים. ומי שתוך כדי לימוד מרגיש שמשהו פה לא מסתדר לו, סימן שהוא לא באמת העמיק כאן. כי תמיד כשמעמיקים יותר, פתאום אתה מגלה שהם צדקו, ולא אנחנו עם המוח המצומצם שלנו, שמתקשים להעמיק לפעמים בכל מיני דברים. שואלת הגמרא, היי מיניו מאוחר? אתה אומר שזה לא אותו זמן, אבל מי מאוחר יותר? העני או הכהן? מסתברא דעני מאוחר. מסתבר לומר שהעני הוא מאוחר יותר מצאת הכוכבים, כלומר הוא אוכל קצת אחרי צאת הכוכבים. דהי אמרת דעני מוקדם, אם תאמר שהעני יותר מוקדם עוד לפני צאת הכוכבים, רבי חנינה, היינו רבי אליעזר, רבי אליעזר אמר בתחילה, משעה שקידש היום בערבי שבתות, שזו שעה מוקדמת יחסית, שאנשים הולכים לאכול סעודה בליל שבת, וזה אותה ברייתא, אז לא ייתכן שזה יהיה אותה דעה, אז כשיש לך צאת הכוכבים, ואתה אומר שאני לא יכול להיות צאת הכוכבים, מוקדם יותר לא יכול להיות, כי זה רבי אליעזר, של ערבי שבתות, אז אתה חייב לומר שאני זה זמן קצת מאוחר יותר. פסקה הבאה, אמר מור, אמר לרבי יהודה, והלא כהנים מבעוד יום הם טובלים, שפיר כאמר לרבי יהודה לרבי מאיר. שואלת הגמרא, שפיר, מה זה שפיר? דבר נכון, דבר טוב, הוא טוען כנגדו. למה לפני כן הגמרא לא שאלה את זה? כי אי אפשר לערבב את הכל. לפני כן הגמרא הביאה את הברייתא כדי ללבן את הנושא של הזמנים של העני. אז קודם כל, ליבנה את העניין של מה שציפתה. אחרי שסיימה את הנושא, יש פסקה חדשה, עכשיו הגמרא דנה, חוזרת לברייתא ואומרת, יש כאן טענה שצריך להבין אותה. איך ייתכן לומר שהזמן של קריאת שמה של ערבית עוד לפני צאת הכוכבים? הרי הכהנים טובלים בשעות היום, כשעדיין ממש אור. איך אפשר לומר דבר כזה? שפיר כאמר לרבי יהודה לרבי מאיר, טען כנגדו טענה נכונה, אומרת הגמרא, ורבי מאיר אחי כאמר לה, רבי מאיר כך משיב לו, מי סברת דענה הבן השמשות דידך כאמנה? ענה הבן השמשות דרבי יוסי כאמנה. וכי אתה חושב שכשאני אומר בן השמשות זה בן השמשות שלך? אתה רבי יהודה, יש לך דעה מה זה בן השמשות, אבל אני הולך בשיטתו של רבי יוסי, שבן השמשות הוא זמן אחר לחלוטין. דאמר רבי יוסי, בין השמשות כהרף עין, זה נכנס וזה יוצא, ואי אפשר לעמוד עליו. אתה רבי יהודה שסובר שבין השמשות זה הרבה זמן, מהשקיעה ועד צאת הכוכבים. זה פרק זמן ארוך, 13.5 דקות. אז אתה לא מבין איך ייתכן, הרי הם היו טובלים מוקדם. מוקדם זה עדיין יום. אבל אני הולך בשיטתו של רבי יוסי. רבי יוסי לא סובר כמוך שבין השמשות זה 13.5 דקות, והכהנים טובלים לפני ה-13.5 דקות האלה, שזה עדיין יום ממש. רבי יוסי סובר שבין השמשות זה כהרף עין. ממש כמה שניות לפני צאת הכוכבים, זה הזמן של בין השמשות. כלומר, כשהשקיעה שוקעת זה עדיין יום. השמש שוקעת עדיין יום. מתי בין השמשות, שזה זמן המעבר, שהוא ספק יום, ספק לילה, זה שניות בודדות לפני צאת הכוכבים. וכשהכהנים טובלים, כשאני אומר משעה שהכהנים טובלים, אני מתכוון בתוך בין השמשות, מה שאתה רבי יהודה קורא לזה בין השמשות, אני מתכוון לזמן הזה שזה אומר אחרי השקיעה, לפני צאת הכוכבים, אבל זה עדיין יש אור, ויחד עם זאת זה לא יום ממש. לכן כן מסתדר שהם טובלים בשעה הזאת. שואלת הגמרא, קשיא דרבי מאיר דרבי מאיר. אנחנו תוך כדי קריאה, יכול להיות שלא כולנו שמנו לב, שרבי מאיר שמופיע כאן, סותר רבי מאיר במקום אחר. למעלה הוא אמר, משעה שבני אדם נכנסים לאכול פיתן בערבי שבתות. וכאן הוא אומר, משעה טבילה. איך מסתדר הרבי מאיר? למעלה בברייתא, והברייתא למטה, סותרות אחת את השנייה. אומרת הגמרא, תרי תנאי על איבד הרבי מאיר. יש שני תנאים שהם נחלקו בדעתו של רבי מאיר. רק שכתוב במשנה, רבי מאיר אומר, רבי מאיר נפטר לפני הרבה זמן. אבל הכוונה שתלמידיו אמרו שאנחנו כך קיבלנו מרבי מאיר שהוא אמר שזו הלכה. אז תלמיד אחד אומר, שמעתי, יש מקומות שכולם, כל התלמידים אומרים אותו דבר. כך אמר רבי מאיר, אז כתוב במשנה רבי מאיר אומר כך וכך. יש מקומות שבין התלמידים פתאום מתעורר ויכוח, זה אומר כך אמר רבי מאיר, זה אומר כך אמר רבי מאיר. אז יש כאן תרי תנאי על איבד הרבי מאיר באותם הברייתות האלה. שואלת הגמרא, הקשיא דרבי אליעזר דרבי אליעזר. גם ברבי אליעזר יש לכאורה סתירה. כי במשנה שלנו כתוב, מהמתי קוראים את שמה בערבין? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, שזה ההתחלה, עד סוף השמורה הראשונה, שזה סוף הזמן, דברי רבי אליעזר. ואחר כך חכמים ורבן גמליאל חולקים על סוף הזמן, אבל על ההתחלה כולם מסכימים. אז
אם דעתו של רבי אליעזר, שתחילת זמן קריאת שמה, משעה שהכהנים יחסים יכול בתרומתן, די נוצאת הכוכבים, זה לא מסתדר עם רבי אליעזר, שמופיע כאן במשנה, שהוא אומר, משעה שקידש היום בערבי שבתות, שראינו שזה זמן שהוא קודם לצאת הכוכבים. קשיא דרבי אליעזר דרבי אליעזר, מהמשנה לברייתא, אז תשובה ראשונה, כאן יש שתי תשובות. תשובה ראשונה מתרצת הגמרא, תרי תנאי הליבה דרבי אליעזר. יש פה שני תנאים, כמו רבים שאמרנו ברבי מאיר. ואי בה איתמה, אם תרצה אומר, כלומר יש תשובה שנייה, רשע לאו רבי אליעזרי. הרשע של המשנה זה לא רבי אליעזר. כלומר, כשכתוב ממתי קוראים את שמה בערבין, משעה שכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, זו דעתו של התנא, רבי יהודה הנשיא שכותב את המשנה, והוא אומר, תדע לך שזה הזמן, מזמן צאת הכוכבים. לגבי עד מתי, הוא אומר, מביא את שלושת הדעות, רבי אליעזר אומר כך, חכמים אומרים כך, ורבן גמליאל אומר כך. אבל החלק הזה של עד סוף של של משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, הרשע של הדברים, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, זה לא רבי אליעזר, זה רבי יהודה. ומה דעתו באמת של רבי אליעזר עצמו? זה רק מה שכתוב בברייתא, ואין שום דעה, אין שום מחלוקת או דעה נוספת בדעתו של רבי אליעזר, אלא ודאי שדעתו של רבי אליעזר, משעה שקידש היום בערבי שבתות. עד כאן הדף הראשון של מסכת ברכות, בעזרת השם בשיעור הבא נראה את הדף הבא.